ואני רוצה להגיד שש עובדות, ואני אומר מראש, אני אין לי טלפון לקדוש-ברוך-הוא. אין לי, שלא יקום מישהו ויחשוב שאני עושה חשבונות שמיים. אני רק רוצה לספר עובדות. עובדה אחת, שנעשים ניסים גלויים במלחמה הזאת, גלויים לכל דבר ועניין. עצם העובדה שכיפת ברזל מיירטת את הטילים למעלה מ-90%, עצם העובדה שאפילו במקרים שטילים נופלים ולא מצליחים ליירט אותם, אנחנו יוצאים בחסדי שמיים בניסים גלויים, והמקרה של אתמול, שאני שולח את תנחומי למשפחה של דרור חנין, שהלך לסייע לחיילים, לתת להם זה, והוא נהרג, כולנו מרגישים שזה ההרוג שלנו, ואני שולח את תנחומי למשפחה. אבל אנחנו רואים, בסך הכל ניסים גלויים, יש עוד עובדה, זאת עובדה אחת. עובדה שנייה, שלומדי התורה ממשיכים ללמוד, לא נפגע לימודם, לומדים, ובכל ישיבה, ובכל בית מדרש, ובכל בית הכנסת, אומרים תהילים, מתפללים, שיהיו ניסים. אני לא מקשר, אם נבעלת, חבר הכנסת ברוורמן, אני לא מקשר, אני רק אומר עובדות. העובדה שיש ניסים, בסדרי גודל בלתי נתפסים. העובדה שתלמידי הישיבות ממשיכים ללמוד, כמה שניסו להפסיק את לימודם, לא הפסיקו, לומדים, מתפללים. אני גם מגיע לפעמים כשאין כנסת, ואני יכול, אני גם משתתף באמירת תהילים ובהכול. עובדה שלישית, החליטה הממשלה שילדי שדרות החרדים לא יהיה להם קייטנות. ילדי שדרות שנמצאים תחת כל המערכת הזאת, גם ילדי שדרות, גם ילדי אופקים, גם ילדי קריית גת, גם ילדי קריית מלאכי, מישהו חרדי אין לו קייטנה. זאת עובדה שלישית. עובדה רביעית, שהיום אין לאף אחד קייטנות. זאת עובדה רביעית, אני לא מקשר כמובן, חס חלילה, אני לא יודע. רק שמתי את זה. שמתי על העובדות. עד היום ההחלטה הייתה שילדי הדרום, שהם חרדים, שהם גרים בשדרות, הם נמצאים שם בבית הספר, או בגן הילדים, או לא חשוב מה, הם על פי החלטת הממשלה לא נמצאים בקייטנות, שיסתובבו ברחובות. והעובדה הרביעית זה שהיום אין לאף אחד. ועובדה חמישית, זה שפגעו בתקציב הישיבות, החרדיות בעיקר. ובחינוך התורני, החרדי בעיקר. ויכול להיות שחסכו כסף או העבירו את זה לאנשים אחרים, אבל קיצצו בתקציב של החרדים בדברים הקיומיים ביותר, ואפילו בקצבאות הילדים. והעובדה השישית, שמדינת ישראל חייבת היום להוציא הרבה יותר כסף ממה שקיצצו לחרדים במלחמה, אני חס חלילה לא מקשר. אני, איך אמרת? אני שם את הדבר... שמתי על השולחן. קיצצתם לישיבות החרדיות, בעיקר. קיצצתם לחינוך החרדי, בעיקר. קיצצתם לילדים. והנה, ראה זה פלא, עובדה שישית, שהמדינה עכשיו חייבת להוציא הרבה מאוד כסף, הרבה יותר ממה שקיצצו, בשביל דברים שכולנו היינו רוצים, שזה לא יקרה. אני לא יודע מה הקשר בין ששת המקרים, אבל אין לי ספק שיש קשר, אני לא יודע בין מי למי. שכל אחד יעשה את החשבון הזה. תודה רבה. הרב גפני, על זה יש... תודה רבה.